סיטואציה שהתודעה בתוככם שונאת על עצמכם, אתם יכולים לעשות רשימה, כל הדברים שהתודעה בתוככם לא סובלת ורוצה בעצם להיפטר. כן? אז נגיד אחת אומרת, אני יותר מדי אמוציונלית, או שאני בוכה מכל דבר ודי נמאס לי, אני לא רוצה לבכות יותר. או התודעה אומרת, אני כל רגע, כל דבר הכי קטן בתגובה, לא רוצה יותר להיות בתגובה. או התודעה אומרת, אני שיפוטית מדי, אני לא רוצה יותר להיות שיפוטית. או יש לי פחד, מלא פחד עולה בתוכי, חרדות, ואני לא רוצה יותר את הפחד הזה והחרדות. עד כאן זה בעיר. עכשיו, אני פשוט שואל שאלה פשוטה אם תבינו שזה תמיד יישאר כך. אותה דברים שהתודעה לא סובלת, אם זה שיפוטיות, אם היא רגשית, אם היא תגובתית, זה תמיד יישאר ככה. כל עוד היא תופיע, זאת תהיה ההתנהגות שלה. אז אצל אחד היא, נניח אותה אישה בוכה מכל דבר, מישהו אחר בתגובה, שלישי פוחד, רביעי מאוד שיפוטי, כן? חמישי מתנגד למה שקורה. נניח, זה יהיה המציאות כל פעם שהתודעה תופיע. איך תתייחסו אליה? אם תבינו שזה לא הולך להשתנות, מה זה אומר? אותה התניה תעלה כל פעם מחדש. ואין ביכולתכם לשחרר את זה, להיפטר מזה, לעשות עם זה כלום. כמובן שאתם רואים את זה, נכון? כי מי שאתם רואה גם ככה, מאיר את הכל. איך תתייחסו עכשיו לרעיון שאתם או בוכים, או אמוציונליים, או תגובתיים, או שיפוטיים, או בהתנגדות למה שקורה? סלחנות סלחנות. אוקיי, בסליחה. קבלה. ברגע שאני אסלח, כן, נראה. סליחה אמיתית, אין בה שיפוטיות יותר. כן, נראה את זה, נהיה עם זה. אז קבלה, סליחה. אולי אוהב את זה? אולי אני אקבל. מצד שני זה גם ייאוש כזה, שזה לא ייעלם, שזה לא יפסיק. רגע, ייאוש זה אומר שאני לא אוהבת, אני עדיין לא, אנחנו הגענו למסקנה, אם תביני, אין סיכוי שזה הולך להשתנות, לא הולכים להיפטר מזה, לא הולכים להשתחרר מזה, לא הולכים לשנות את זה, זה הולך להיות כמו שזה. איך תתייחסו לזה? רק קבלה. אבל מה המסקנה הזאת? היא ודאית כאילו? כל מה שזה מאפשר לראות זה איך ניגשים לדבר, איך ניגשים למחשבות שהן מופיעות, זה איך שניגשים לדבר, זה הכי מהותי. האם אני ניגש לדבר הזה כאויב, כמשהו שאני הולך להילחם בו, שזה קלאסי בשביל התודעה. האגו מת על מלחמה, ברגע שהוא ניגש לזה כמלחמה, בעצם יש יותר תגובתיות, יותר כאב, בעצם זה מה שהאגו באופן לא מודע מייצר לעצמו. אז איך התודעה תיגש לזה במלחמה או בהבנה? או בסקרנות, כדי באמת להתבונן ולראות
להסתכל על זה, או כחבר. או כרק מחשבה שהיא דמיונית. כי אם באמת מפנימים שזה דמיוני, הרי מי שרוצה לשנות את זה, הוא גם דמיוני. הוא גם דמיוני. בגלל זה שאלתי קודם והזמנתי. תראו שהמחשבות כשהן מופיעות הן לא אמיתיות. או תשאלו מי מדמיין את זה. מי שמדמיין, מכיוון שהוא דמיוני, הוא לא יכול לדמיין משהו שהוא אמיתי. כל דבר אחר שהוא ידמיין מאותו נקודה של אני שהוא דמיוני, כל שאר המחשבות יהיו חייבות להיות גם דמיוניות. לכן ככל שמתייחסים לכל מחשבה כמשהו דמיוני, כחלום, כלא אמיתי, זה משחרר. אז כמה דברים, אולי התודעה מפסיקה להיות בתגובה לזה, אז זה שחרור מתגובתיות למחשבה. זה שחרור מלהתנגד למחשבה. זה שחרור מלהתנגד לתחושה. זה שחרור משיפוטיות. התודעה יותר בחופש כשהיא חובה שחרור מתגובתיות, שחרור משיפוטיות ושחרור מ... התנגדות. שחרור מהתנגדות, שחרור משיפוטיות ושחרור מתגובתיות. זה הכל, זה מתנקז למילה אחת, גישה, אטיטוד. איזה גישה יש למחשבה, או איך ניגשים למחשבה? כי אם לא שמתם לב, מחשבה הופיעה. היא לא שאלה את התודעה לאישור. כן? שיפוטיות מופיעה, התנגדות מופיעה, תגובתיות מופיעה, רצון מופיע. אוקיי, אז עד כאן התודעה יכולה להבין את זה, איך מיישמים את זה. כשאתם מזהים שיש תגובתיות למחשבה, שיש התנגדות למחשבה, יש שיפוטיות למחשבה, תבחנו. איך אני ניגש לזה? מה הגישה שלי לזה? האם אני ניגש לזה בתור אויב? משהו רע, מלחמה, או אם אני מתייחס לזה כהזדמנות ומתנה, לבחון את זה, לראות את זה.
כי אני מתעניין באשליה. ברגע שאם התודעה מונעת מלהשיג שחרור, ברגע שהיא תדמיין שהשיגה שחרור מאותה נקודה, היא חזרה לתוך החלום. היא חזרה לתוך החלום, כי בעצם היא אומרת, עכשיו אני לא סובלת, תנו לי לחלום. עד הסבל הבא. אה? עד הסבל הבא. לסיבוב הבא. אם התודעה מונעת על ידי השגה, ברגע שהיא תדמיין שהיא השיגה את מה שהיא רוצה, זהו. ככה היא גם מפסיקה לעשות את העבודה. ראיתי את זה עם אנשים עשו עבודה וזה היה נראה מאוד רציני עד שהשתפר להם המצב בחיים וזהו. וזהו. עכשיו הכל בסדר, תעזוב אותי. תן לי לחלום. זה ממש על התודעה, צריכה להיות בעצם בתודעה של השליה. להתעניין באשליה, לראות אם היא אמיתית, רק לא להצמד אליה ולאבד בתוך. אז כשיש מניע של השגה, זה אומר חוסר מקום של התודעה. זה הכל. להכיר גם בזה. אוקיי, היא לא בוגרת. היא לא מצ'ור. היא יכולה לבוא, בבגרות. כן, ככל שהיא יותר בשלה, היא יותר בוגרת. מה זה? אני חושב שאפשר להבשיל אותו, מה זה כמו פרי? זה אבולוציוני. זה כמו פרי. זה לא דבר, זה דבר שיש את זה בתודעה. זה אומר, עצם שהתודעה, יהיה משהו בתודעה להכיר שהיא לא בוגרת, שהיא מצ'ור, זה כבר בגרות. יש סרטון, זה הוקלט לפני כמה ימים. אני לא יודע אם זה עלה הסרטון. זה עלה הסרטון? איזה סרטון? מורלי. כן. עלה? על גוף כאב? לא. אז אני נוגע שם. איך התודעה אפילו מנסה להשיג את השקט. ואם נגיד לה תודה לו, שכחי מזה, את לא הולכת להשיג את השם. מה יקרה? כל אחד ישאל את עצמו, רגע, מה, אני לא אשיג את השם? לא, לא תשיגי, לא תשיג את השם. כן. אם התודה מתאכזבת, בוכה עכשיו על זה, וזה אומר, יש שם המקום, עוד יש הזדהות, מונע מלהשיג. רק הוא נכבה, זה הכל. יש לחשוף אותו, שהוא ייראה, שגם זה ייראה, זה הכל. אבל הם לא משיגים את השקט הזה. עובדים עם הרעש. הייתי בעבר, שיתפתי. תעבדו עם הזבל. Be the garbage warrior. תעבדו עם הזבל. אל תפחדו ללכלך את הידיים. זה רק מטאפורה, כי אנחנו עובדים עם משהו מופשט, נכון? זה לא קשור לפיזי. זה אומר לעבוד עם המחשבות שמתנגדים, לחקור אותם. בגלל זה אחד הביטויים יפים שראיתי כל השנים עם קייטי, היא הייתה אומרת, bring your pain, תביאו את הכאב, אל תהיו יפי נפש. את המחשבות שלא גורמות לכם סבל,
תעזבו אותם עכשיו. בואו תתחילו עם מה שגורם לכם סבל. בואו תעבדו עם זה. כן? כי זה ההרגל הכי להתנגד לזה, הכי להיות בתגובה לזה, הכי לשפוט את זה, הכי לא לרצות את זה, וככה משמרים את זה. וגם בוויבקה הוא מתחיל מאותו כיוון. כולם מתחילים את זה עם הכי... עם ה... זה נקרא רגשות lower emotions, נחותים, שליליים. כן? קודם עם הרגשות השליליים, אחרי זה עם הרגשות החיוביים ומעבר. גם וגם. רק אנשים אומרים, מה, אז אני צריך לוותר גם על אהבה וכל מיני רגשות ש... לא, קודם בוא תעבוד עם השלילי, אחרי זה שתהיה מספיק משהו יתבגר בתודעה, אז אולי באופן טבעי אתה תראה שגם זה אשליה. משהו, שאלות לגבי זה? בהיר?